מאחר, ועכשיו התקבצו שני מאורעות, מצד אחד אנחנו עומדים לקרות בתורה את פרשת בעירה, ומצד שני גם בשבוע הבא יחול יום י"ט בכסלו, שהוא תאריך משמעותי בחסידות. אז חשבתי שכדאי שנלמד משהו מן החסידות על פרשת בעירה. אתה צודק, אתה צודק, אתה לא צודק, בסוד דבר, זה חודש, אפשר להגיד בחודש, כן, נכון, נכון, נכון. אתה צודק, אנחנו בי"ט, אבל היא י"ט בחשוון, י"ט בחשוון זה 30 יום לפני י"ט בכסלו, אז לכן יש צד של להקדים בחודש, כן, יהיו דורשים ב... בדיוק. טוב, בכל מקרה, פרשת ויירה זה כן קשור לעניין, פה לקוח מספר נועה מלימלך. נועם אלימלך, רבי אלימלך מליזנסק. רבי אלימלך מליזנסק, דור שלישי של החסידות, תלמיד של המגיד ממזריץ', שהיה ממשיכו של הבעל שם טוב. אז כאן יש כמה דיוקים בנושא עקדת יצחק. עקדת יצחק זה קלאסיקה של רצה אדם לקיים מצווה ולא עשה אותה. כן, הרי רצה אברהם לשחוט, ויצחק להישחט, וזה לא קרה. אז בכלל זה פחות טוב, כן? הרי יש לך מצווה ואתה לא מקיים אותה, אלא מה? אמרו חכמים, אדם רצה לקיים מצווה ונאנס ולא עשה, אז מעלה עליו הכתוב, כאילו עשה. אז פה יש הסתכלות מאוד מעניינת של הנועם ילמלך, כיצד הוא רואה את כל הכוונות של אברהם ויצחק לקראת העקדה. ויאמר. הנה האש והעצים, והיה עשה לעולה, ויאמר אברהם, אלוהים יראה לו עשה לעולה בנים. וכבר דקדקו כמה אי, כלומר קדמונים. מדוע מייחס העקדה לאברהם ולא ליצחק? כן, מה, לכאורה, יש פה עקדה, אברהם ויצחק. אז למה אתה אומר עקד, העקדה שאברהם עשה? גם יצחק עשה את העקדה. ונראה לפרש, דהנה באמת. אברהם ויצחק ידעו שלא היה דעת הקדוש ברוך הוא לשוחטו. זה באמת חידוש גדול. <שתחדי ונשובה עליכם> הם ידעו, כן, הם ידעו שאין שום כוונה להישחט. כן? ואברהם, שהיה מידתו מידת חסד, הלך בביטחונו שישובו שניהם. כמו שכתוב, הנה, ונשתח ונשובה עליכם. רק שאף על פי כן, היו הולכים במסירות נפשם, כאילו, לשחוט אותו באמת. וזהו. וירא את המקום מרחוק. מה זה המקום? המקום זה יעקב אבינו. פירוש המקום, רמז, אגם שהיה רואה שיצא ממנו יעקב, שנאמר בו ויפגע במקום, אף על פי כן היה מרחיק מליבו המחשבה הזאת, מחמת שהיה הולך בשלמותו כנ"ל. כלומר, תגיד, איך אתה יכול לעשות, כלומר, אתה בעצם לא מתכוון למסירות הנפש, כי אתה הרי יודע שיצא מי שיאמר בו ויפגע במקום. אבל את זה הוא מרחיק מעליו כי הוא רוצה למסור את הנפש. מה שנקרא, שלמשל בקריאת שמע, כתבו המקובלים שצריך למסור, לכוון שהוא מוסר את נפשו. הוא יודע שדקה אחר כך הוא ממשיך בקריאת שמע, אז מה, איזה מסירות נפש יש כאן? אבל אפשר על ידי הכוונה באותה שעה ממש לכוון שהוא מוסר את נפשו אם היה צריך, ואז זה נחשב שהוא מסר את נפשו. בזה שאמר יצחק, הנה האש והעצים. רצה לומר, מאחר שעשית עבודתך וכוונתך בשלמות כראוי לפי מידתך, והיה השה לעולה, רצה לומר, היכן הוא השה שהיה ראוי להיות מוכן כבר? זאת אומרת, זה ברור שיהיה שה בסוף. אז אם אתה, הנה האש והעצים, אז גם השה היה צריך להיות פה. ויאמר אברהם אלוהים יראה לו, דהנה יצחק הלך במידתו מידת גבורה, והיה רוצה שיהיה אפרו צבור לעולם. ואמר לו אברהם אז, יראה עשה, כאשר יהיה לעולה בני. רצה לומר, לפי מידתך שאתה הולך בגבורה, לא יראה עשה עד שתעלה על גבי המזבח לעולה. כלומר, לעולה בני. אתה רוצה, אתה רוצה עשה? חכה, עשה יגיע רק אחרי שתהיה על המזבח. אז יגמור מחשבתך שיהיה הפרך צבור לעולם, וההכרח לעקוד אותך על גבי המזבח, ותפשוט צווארך ולבך, ולכן מייחס הכתוב העקדה לאברהם, מחמת שהוא איסיאו ליצחק, שיעשה עבודתו בהתגברות גדול יותר ממה שהיה במחשבת יצחק מתחילה, ועקדת יצחק ברחמים יזכור לנו, אמן כי נרצה. כלומר, מה שהוא אומר, יצחק חשב, טוב, אנחנו כבר יודעים שזה לא יהיה. אז חכה קצת, גלו, אז תביא עכשיו את עשה. אומר אברהם ליצחק, הוא מחנך אותו, אתה צריך להיות מוכן לפשוט את צווארך, להיות מוכן לשחיטה, ואז רק יבוא עשה. או יאמר, פירוש הפסוקים, בדרך, אז אתה שלפי, בעצם זה מאוד אופייני לשיטה של החסידות, שהעיקר הכוונה. זה בעצם פה בא לידי ביטוי. או יאמר פירוש הפסוקים בדרך אחר, שלכאורה יש לדקדק בפסוק ויאמר יצחק הנה האש והעצים. למה אמר בה"א הידיעה? היה לו לומר הנה אש ועצים. מה אתה אומר לי הנה, הנה האש והעצים? כאילו יש אש מסוימת. יש לך אש. אך נראה, זה הנה עוד יש להבין, למה היה לו לאברהם לקח עצים מביתו, לשאת המסע הזאת דרך שלושת ימים? כן, זה דבר תמוה. הוא צריך לצאת, שלושה ימים הליכה, הוא כבר לוקח את העצים, שיחתוך עצים כשהוא יגיע להר המוריה. וכי לא היה עצים בכל הדרך הזה? גם אם תאמר שהיה חושש, פן, ואולי לא יהיה מצוי עצים בכל הדרך. אולי, כן? לא, לא תמיד יש עצים. על כל פנים, למה היה לו לבקע את העצים גם כן? ויבקע עצי עולה. תיקח עצים שלמים, כשתגיע להר המוריה, תחתוך. היה לו לבקע במקום שאלה הוא לעולה. גם למה אמר יצחק ואהיה השה לעולה? לא היה לו לומר סתם ואהיה עולה. איך הוא יודע שזה יהיה שה? אולי זה יהיה עז? אולי זה יהיה פר? למה אתה אומר דווקא שה לעולה? לא עולה אפשר מכמה בעלי חיים. אך העניין הוא, דיני הבורא ברוך הוא וברוך שמו יתעלה, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקיים מצוותיו, אין צורך לא יתברך עשיית מצוותיו. כן, אמרו חכמים, לא ניתנו המצוות, אלא לצרף את הבריות. הקדוש ברוך הוא לא צריך את המצוות שלך, אז מה הוא צריך? את הלב שלך. כן, רק שזה ריח ניחוח לפניו, שאמר ונעשה רצונו, שעיקר רצון הבורא יתברך הוא שיהיה לאדם רצון מלא ושלם לעשות רצונו יתברך. ונמצא, אחר כוונת הלב הנה הדברים, אם כיוון ליבו לעשות איזה מצווה לשמו יתברך ברצון שלם, מלא ושלם, חשוב לפני יתברך מיד, כאילו הוא כבר עשה, מאחר שכוונתו שלמה. זאת אומרת, אם אתה תשאל את הקדוש ברוך הוא, האם הוא צריך את המצוות? תשובה לא. מה הוא צריך? כוונה לעשות מצוות. אז למה אנחנו עושים מצוות? זו שאלה. נכון, <אח> לכאורה <אח> אפשר לוותר. הוא אומר, ואף על פי כן, ההכרחי לאדם לעשות ולגמור המצווה במעשה. <אח> למה? כי זה בלתי אפשרי לאדם שיעמוד על כוונתו בבירור, שיהיה בכוונה שלמה ברצון מלא. גם אם ידמה לו לאדם שכוונתו כוונה שלמה לעשות את המצווה לשמור יתברך, לא יאמין לעצמו עד שיגמור המצווה. זאת אומרת, בטבע האנושי יש תמיד איזשהו היסוס. אז עד שלא עשית מעשה, אתה לא יודע באמת אם התכוונת. כי כן טבע חומר גוף האדם למונו מלחשוב מחשבות ברצון מלא ושלם. ובאמת אמרו חז"ל, חשב לעשות מצווה ונאנס ולא עשה מעליו, וכתוב כאילו לא עשה. זאת אומרת באמת, מצד האמת לא צריך את המצווה. צריך רק את הכוונה. והטעם הוא כדברנו הנ"ל, שעיקר הוא כוונת הלב. והבורא ברוך הוא, הבוחן לבבות וחוקר כליות, יודע מחשבות זה האדם, שהיא כוונתו לשמור ברצון שלם, לכן חושב לו כאילו לא עשה. בשלמה מלך בשר ודם עשה. אם מלך רוצה לבחון את עבדיו, אז צריך, הוא לא יאמין בעבדים שלו עד שהם לא עשו מעשה. למה? כי הוא לא יכול לבדוק את כוונתם. כן? בשלמה המלך בשר ודמה רוצה לבחון את עבדיו, ומצווה להם איזה עבודה לעשות אם יעשה בשלמות. לא יבחון את לבבם עם כוונתם שלמה לעובדו באמת וברצון. הוא לא יכול לדעת, רק אחר שיעשו ויקיימו את מצוות עבודתו אשר ציווה עליהם, יראה לפי המעשה אשר עשו ויבחון קצת כוונתם. אבל הבורא יתעלה, החופש כל חדרי, סליחה ב... החופ... פה זה חופש, החופש כל חדרי בטן. ובוחן כליות ולב, יודע תוכן כוונתו אם היא שלמה, אז היה חשוב לפני יברך כאילו עשה. עכשיו, זה יפה. כן, הוא אומר, בעצם העיקר הכוונה, המעשה זה רק בדיקה לאדם. מה קורה הפוך? אם אדם עשה מעשה בלי כוונה, אז בנפש החיים הוא מדגיש הרבה שהכוונה לא מעכבת. בחסידות זה בדיוק הפוך. עשית בלי כוונה כאילו לא עשית כלום. וכן להפך, אם יעשה אדם מצווה במעשה ולא יכוון ליבו לעשותו בתחילור וחימור, לא פרחת לעילה. זה כתוב בזוהר, לא עולה למעלה. והנה, לכן גם החסידים אומרים, אי אפשר להתפלל בכוונה. אז מה עושים לפני התפילה? מתכוונים. איך מגיעים לכוונות? לומדים שלוש שעות חסידות, ואז אפשר סוף סוף להתפלל תפילת שחרית. כן? זה בזה, הם אומרים שזה מעכב במעשה עצמו. והנה, מדרך בני אדם, כשיעלה על מחשבתם לעשות איזה מצווה, אז אדם אחר, בואו, מתלהבים. מתלהבים, אנחנו הולכים לעשות מצווה, או איזה יופי. אבל עם הזמן, ההתלהבות יורדת. יש התלהבות של תחילת דרך, ויש אחר כך ירידה בדרך. אזי תחילת המחשבה הוא בחשק גדול, כל אחד לפי מדרגתו. והצדיק אמור אשר יעלה מחשבתו ורצונו לעשות מצווה, וגם כן, לפי גודל צדקתו, כן, גודל חשקו והשתוקקותו בחמימות, והתלהבות אש, השם תבער בו לעשות המצווה בתוכן השלמות. וזה היה כוונת אברהם אבינו עליו השם, כאשר אמר לו השם ברך, קח את בנך ועליהו לעולה, היה מתחיל ליבו לבעור, מגחלת אש ושלהבת. אך אחר המשכה ועכבה, שהתמהמה האדם לעשות המצווה ולגומרה במעשה, נופל האדם מתשוקתו הגדולה שהיה לו מתחילת, מתחילה בעלותו על מחשבתו. ומזה היה מתיירא אברהם שיפול מתשוקתו הגדולה הזאת הבוער בליבו בהתמהמה בדרך שלושה ימים, לכן מיד ויבקע הצהולה. כדי שיהיה המעשה מיד גם כן בשלהבת הגדול הזה. זאת אומרת, כשהוא יגיע להר המוריה, שלא ייקח לו עוד קצת זמן לבקע את העצים, אלא הוא מבקע את העצים בשעה שליבו בוער בעבודת השם. וזהו גם כן שאמר לו יצחק, הנה האש. מה זה האש? האש הפנימית, בהא הידיעה, כלומר, מאחר שראיתי שהיה לך האש הגדול הזה, הידוע כדרך הצדיקים, והראיה שאש השם בער בך, דהיינו, והעצים, די אני ראיתי בפקיעת העצים שבקעת מיד, לכוונה זאת שתעשה מעשה מיד, כאילו נכון לפניך לעלות עולם מיד. וזהו, והעצים בהא הידיעה. אז מתוך כך עולה השאלה, והיה השא לעולה. רצה לומר, למה לך לקחת אותי לעולה? די היה בשא. זאת אומרת, אם כבר, אני פה מיותר בזירה. לא, לא צריך אותי. אתה הרי, יש לך האש, העצים, אז תיקח ישר את השא. ויאמר לו אברהם, אלוהים יראה לו עשה לעולה בני? רצה לומר, אז יראה עשה, כאשר תעשה גם אתה מעשה רב שתהיה לעולה. כלומר, צריך... לא מספיק שאתה, שאני מקיים את המצווה, אברהם רצה לשתף גם את יצחק במצווה. ולכן הוא אומר, זה לא בשבילי, זה בשבילך, שאני לוקח אותך. רבי חנניה, בן הקשיא, אומר, רצה הקדוש ברוך הוא,